איי, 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 איך התגעגענו לשגרה, איך התגעגענו לשגרה. תראו, אני רוצה להגיד לכם משהו. זה כזה פשוט לחם. אבל כמה שאנחנו מתגעגעים לדבר המדהים הזה. כמה שמחה, כמה אושר לראות אנשים. מספר אחד יחבא, מספר אחד יחבא. תודה, כיף לראות האנשים שחוזרים לשוק, מחייכים, אחרי סגר של חודשיים. מדהים, מדהים לחזור לשגרה. אני מקווה שזה ימשיך ככה. התיירים לא יחזרו. כל החנויות האלה זה אנשים שעובדים על תיירים. עכשיו גם מגבילים את מספר האנשים שייכנסו לכאן. תסתכל, עד עכשיו לא נכנס בן אדם.